מרעברים עליך. עכשיו הולכים להיכנס חבורת אטומיק, שזה חבורה של ליצנים, מוזיקאים, שתכף את תראי מה קורה פה באולפן. אני רוצה שאת קצת תתחברי למה שהולך לקרות, לכן אני בתור האדון שלך מחליט שאת תצבעי קצת. וחוץ מזה, אנחנו נפנה עכשיו... יש לי משהו בשיניים? לחבורת אטומיק. אני רוצה אותך כל כך. אני צריך אותך. אני צריך אותך כל כך. עכשיו ירון, אתה מצטרף אלינו לשחק כמתבזבזים. אנחנו תכף גם, זה הדיסק שלכם. רגע, לפני נראה כאן 12 שירים ירים וברים. תשמעו, זה יפה מאוד. ירון, אתה מצטרף אלינו. כן, כן. ירון, הוא מצטרף אלינו למתבזבזים.